كيف بيت حمامتم؟ كيف حمام؟ نحن نسكت على الجان. יש חור מדליק, אוהד ריחון, אין ריח תקעו בו את הזין שלא יברחו מים, שלא יתפרץ הסרט שוב דולף, וזה לא מתקבל על הדעת עכשיו אחרי שנים הרמונים מתאבקים קוראים להם מוחמד ואליב כמוני הם רוצים אתכם חזק ולא בקטע פלטוני אתם את כל העולם עכשיו הוא מזיין בחזרה